טובה מישראל, יום שישי, ערב שבת קודש, פרשת כי תבוא, פרשת שבוע שלנו. ויש פסוק בקללות שבעריבה, ארור מכה רעהו בסתר ואמר כל העם אמן. אומרים חז"ל, מה זה מכה רעהו בסתר? איך אפשר להכות את הרע של רעהו בסתר? זה לשון רע. מיותר להזכיר לכולם עד כמה האבון הזה חמור, עד כמה האבון הזה גדול ונורא, עד כמה אנשים לא שמים לב מה הם מדברים. אדם מדבר על חברו, עשה ככה ועשה ככה והוא ככה ולמה הוא ככה ושיתבייש ואיזה בן אדם רע הוא. זה נקרא לשון הרע, וחז"ל אומרים כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות עד לשמיים. כל המספר לשון הרע הוא להשליחו לכלב. והרבה הרבה מאמרים נאמרו על החטא הנורא הזה. שקולה לשון רע כשלוש עבירות חמורות, עבודה זרה, גנבה ושפיכות דמים. למה? כי זה מחריב את העולם. מחריב את העולם כולו. אדם שלא ילמד הלכות לשון רע, באמת זה קשה מאוד להגיע למציאות שהוא ישמור. א', עצם הלימוד ההלכות זה מזכיר לך. עצם הלימוד זה כבר מזכיר לך שיש דבר כזה. אם לא, אתה במהלך הרגל שוכח. ב', בלימוד אתה גם יודע כבר את הכללים. קבלה גדולה מאוד היא זו. לאדם מתחזק בענייני לשון הרע לפני ראש השנה וכיפור. קבלה עצומה. ללמוד, להתפונן, לחשוב לפני שאני מדבר. לחשוב לפני מה שאני מוציא מילה מהפה. כדאי להגיד, לא כדאי להגיד, מותר, אסור. משלמים איזה יקר מאוד. לכן רבותיי, מרן כותב בשולחן ערוך בהלכות יום הכיפורים, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים, כפרת שילך ויפייסנו. נו, עכשיו אנחנו נתחיל לספור את כל אלה שדיברנו עליהם, בר מינן, כמה. לכן אדם ייזהר. שמירה לפי מחסום, ועוד רשע לנגדי. כל אחד ואחד מאיתנו יתחזק בדברים הללו. ואז, שאנחנו לא נדבר לשון הרע, גם בשמיים, שיבוא אותו מלאך, לקטרג חלילה ביום הכיפורים, בראש השנה, ועולם יגיד לו סטופ, הוא לא דיבר על אחרים, גם אתה לא תדבר עליו. כך כתוב בספרים. לכן, כולנו יחד נתחזק באיסור הנורא הזה, ונהיה חזקים, ונסתכל תמיד רק במעלת חברנו, ולא בחסרונן. שתדל לדון כל אדם נחב זכות, בזה נבנה לעצמנו מידה של זכות גם בשמיים. בוודאי כך נזכה לנושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו. זכה לגאולה שלמה, שבת שלום וברך.